לפני מספר שנים תקף את ישראל איום מסוכן, איום הגזענות הרשכית, מוטציה אידיאולוגית, תקפה את הציונות הדתית, את הליכוד, את הכנסת, את הממשלה, את כל מערכות השלטון. חצי שנה אנשים נמצאים בשבי. קהליזם, משיחיזם, נפוטיזם, חזרו יחד כדי לתקוף את מדינת ישראל עד הכניסה המוחלטת בשבת השחורה. עם של גיבורים יצא למלחמה עם הנהגה של פחדנים. עם של גיבורים עם ראש ממשלה פחדן.